פי. ואז אני יכולה להוציא ולהפשיר ולהשתמש, כי במקרר זה תוך יומיים שלושה כבר מתקלקל. עוד דבר מאוד מאוד חשוב לנו זה אגריסי פנינה. אגריסי פנינה מאוד טובים לצפקות, לבי סינדרום, זה נקרא בפרועה הסינית, לדלקות מפרקים וזה. משתמשים בהם הרבה, הרבה שמשתמשים בהם בתשום תרגיל. ויש לנו עוד דגן אחד מאוד מאוד חשוב, שיבולת שועל. שיבולת שועל מדהימה, היא ידועה כמרגיעה את הנפש, משתמשים בה גם לחיתול. אתה יכול לקחת חצי ליטר מים, כן, קומפרסים, שתי כפות, אגב, יחד עם הקוסמת, גם קוסמת יש לה כושר חיתוי וריפוי מחלות חום, אנחנו לוקחים שתי כפות, קוואקר, ושמים את זה במים, מבשלים את זה 20 דקות, ובמים האלה אפשר להשתמש לחיתוי, לפריחות אור, לאטופיק, להכניס את זה לאמבט, יחד עם הקוסמת. יש לנו גם כמובן את התירס, הנה זה התירס עכשיו, אנחנו מדגנים בדגנים, יש לנו דגנים בעייתיים, נגיד, יש אנשים שיש להם את הצליאק, את הגרסת, אז יש דגנים שיש בהם את הגלוטן, יש לנו בעיה עם שעורה, עם שיבולת שועל, חיטה, אנשים שיש להם צליאק, צריכים להיזהר, תירס אין בו גלוטן, הוא משמש